לכולנו יצא להזמין מוצרים באינטרנט וגם לשלם דמי משלוח או הובלה, אבל מתברר שאם אתם גרים ביהודה ושומרון, תצטרכו לשלם יותר. התחקיר והכתבה של מעיין וילצ'יק. אריאל, שערי תקווה, אותניאל ודולב הם רק חלק מרשימת יישובים ארוכה שיצטרכו לשלם יותר כשירצו לקנות מוצר באינטרנט. באתר וואלה שופס לא חוששים להפלות את תושבי יהודה ושומרון. תושב תל אביב למשל שירצה לרכוש את המקרר הזה יזכה בהובלה עד הבית לפי המחיר הנקוב. לעומתו, תושב שילו יצטרך לשלם 100 שקלים יותר, כך גם עבור מכונת כביסה. אם חשבתם לרכוש בריכה לגינה, תצטרכו להוסיף לא פחות מ-250 שקלים עבור ההובלה. פנינו לנציגי וואלה שופס לראות שלא מדובר בטעות וכי הם מודעים כי מדובר בעבירה על החוק. אין פה משהו נגד החוק, הכי מכבדים את החוק. חוק חוסר על אפליה כזאת של... זה לא אפליה אבל, עוד פעם. זה אפליה, כי אם אני גרה במרחק שהוא די קרוב לכל עיר גדולה אחרת, אז זה קצת מוזר. בסדר, אבל זה מעבר לקו, זה לא אישית לאריאל, את יודעת. אין שום דבר להגיד לחברת הובלות כזאת, משהו על זה שזה לא תקין, זה בניגוד... אי אפשר, ככה הם עובדים בכל הארץ, לא רק איתנו. לא בניגוד לחוק, לא יכול להיות שזה ניגוד לחוק. וואלה שופס לא חברת תבח עם החוק. הקשר בין התשלום על ההובלה למרחק הגיאוגרפי הוא מקרי בהחלט. כל טיעון הגיוני לא הועיל. אם תגורו באריאל מרחק של רבע שעה מראש העין, או באופרה חצי שעה מירושלים, תאלצו לשלם את אותה העמלה שמשלמים תושבי אילת וקריית שמונה. אז בגלל שאני תושב שערי תקווה, זה כאילו הובלה מעבר לקו הירוק, זה עוד 250 שקלים. כאילו למה זה מוגדר ככה? זה המחיר לאזורים האלה, אלא אם כן יש לך כתובת אחרת קרובה יותר, אני רוצה לקבל את זה במקום אחר. אבל יש סיבה לזה כאילו? מבחינת המרחק, זה המחירים של הספק. מה זאת אומרת? שערי תקווה זה ממש 5-7 דקות מראש העין, זה לא מרחק גדול. תשובה שקיבלתי מהשירות, אם אתה רוצה אני יכולה להעביר אותך ואתה... תראי, בדקתי את זה, כן, זה נדרש תוספת של עוד 100 שקלים. אבל אני לא יודע למה, כי כתוב הספקה לאילת הרבה רמת הגולן מעבר לקו הירוק. עכשיו, נכון. אילת הרבה ורמת הגולן, יש עניין של מרחק גיאוגרפי, אני גרה 20 דקות מראש העין. אני יודע, עדיין, חברות ההובלה הם לוקחים מאיתנו, מבינה? זאת אומרת, אם הייתי גרה בראש העין, לא הייתי משלמת את השלום הזה, אני לא מבינה. לא התשלמת, נכון? בעקבות תלונות של אזרחים רבים, חבר הכנסת סלומיאנסקי התגייס ופנה במכתב למנכ״ל וואלה שופס, אך לעת עתה לא זכה במענה. אני מופתע מזה, הייתי מופתע, שלחתי למנכ״ל מכתב קשה שאומר אתה עובר על החוק, לא יהיה מצב שבמדינת ישראל מי שגר מעבר לקו הירוק יצטרך לשלם תוספת של 250 שקל, שלפעמים זה יותר מהערך של המוצר עצמו, כאשר החוק מחייב אותו לתת שירות אחיד לכל המקומות, בכל המוצרים. ובינתיים, שלוש אופציות. להגיע לנקודת האיסוף באופן עצמאי, לעבור דירה, או פשוט לשלם. עד לרגע זה מוואלה שופס לא נמסרה התגובה. מסקר שמפרסמת היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה עולים נתונים מדאיגים. בשנת 2017 קרוב ל-300,000 בני אדם ויתרו על תרופות מרשם ו-281,000 בני אדם ויתרו על טיפולים רפואיים בגלל קשיים כלכליים. 5% דיווחו שהם ויתרו על ארוחה חמה לפחות פעם ביומיים בשל קשיים כלכליים. הנתונים האלה מראים יותר מכל כמה מערכת הבריאות הציבורית שלנו חולה. העובדה שמאות אלפי ישראלים נשארים מאחור בלי תרופה או טיפול רפואי רק כי אין להם כסף בכיס, זה מראה יותר מכל כמה משרד הבריאות צריך לעשות פה חישוב מסלול מחדש ולהרחיב את התמיכה גם לטיפולים רפואיים וגם לתרופות. לא יכול להיות שב-2018 זה יהיה המצב.